מקץ החמה עד קץ הנשמה. שילמתי מיליונים מיסים. עכשיו תנח. מיליונים מיסים ונשארתי בלי כלום. למה? מיליון בעיות. אסור לעשות עסקים. אין דבר, זאת עסקים. הייתי חברה באופוסיה בארצות הברית. לא. גנבו לי אותה. וואי. הגעתי ל-230 מיליון דולר. לא משנה, יצא לי טובה. תראה, זה לא מצוין, מה אתה רוצה? חיים קש. אל תאכל מוצרי חלב, נראה כמוני. יא, גדול. חמש שנים בלי מוצרי חלב. שמואל, אנחנו רוצים לדבר עכשיו על משהו אחר לגמרי. כן, בעבר. על בני גנץ. יפה. ציון בין 1-10 לתפקודו כאיש פוליטי וכשר ביטחון. בני גנץ, מה שאני מעריך אותו, שמה שהוא עשה עכשיו היה טוב מאוד. היום, כשהוא בממשלה, הוא עדיף שיוצא לפנסיה וילך לבית אבות. למה? הוא לא מתאים, הוא לא מתאים להנהיג מדינה עם מלא בעיות, מדינה מאוד מאוד מורכבת, ביטחונית, בעיות עולמיות. מה שביבי עשה, הלוואי שביבי יישאר עוד 20 שנה איתנו. למה לא היה מנהיג כזה? אני לא יודע, דיברו על גנץ עכשיו. על כיף. ציון בין 1-10 לבני גנץ. אפס. עד כדי כך? עד כדי, הוא לא מתאים, הוא יהרוס את המדינה שלנו. מה, הוא לא אומר משהו שף? המדינה שלנו עם בעיות אסטרונומיות. מבפנים, בחוץ, אנחנו היום כמו שאחרי השואה. אז מה, הוא מזיק? הוא לא מזיק, הוא לא יודע לנהל, הוא ממש כמו שזה עוד הרבה קוראים לה, מה שהוא אבן. עצם בלתי מזוהה, הוא לא מתאים בשום אופן. הבנתי. אבל על הזמן. אז הוא לא פוליטיקאי, אה? לא, הוא לא מתאים לפוליטיקה. מה שהוא עשה עם הצבא, כל הכבוד, אני מצדיע לו, אבל היום הוא לא מתאים, אנחנו במדינה עם משברים ענקיים ויש לנו מאה ביליון שרים שרוצים לאכול את המדינה הזאת, משקיעים מיליארדים, ג'ורג' סורוס, קרן וקסנר, כל מיני משקיעים, סכומי עתק שהם, למשל ג'ורג' סורוס הוא שולט על כל המדיניות ארצות הברית, הוא משקיע עשרות, הוא מאות מיליארדים. זאת אומרת, הוא מסביר לי איך צריך להיות, הוא לא שם, זה אפס, זה אפס, לא מתאים בשום אופן. שמואל, שכנעת אותי, די, נו, מה? באמת, וואו, הגזמת. שיהיה לך בהצלחה בחיים. תודה, המון תודה. אתם חייך בתל אביב? שמחתי לראות אותך, לא, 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 לא,